בסרטון על המצור, סט שלם בסגנון פופ-ארט קומיקס. היי, ברוכים הבאים לסטודיו צ'רי. אני סימונה צ'רי, ובסרטון הקודם הייתה לנו הצבעה ואתם החלטתם שבא לכם לראות עיצוב בסגנון קומיקס. ומכיוון שמשרד הבריאות סגר כל מה שלא חיוני, כאילו שלק ג'ל זה לא חיוני, אין לי משהו אחר לעשות, אז אני הולכת לצייר על 5 ציפורניים בסגנון פופ-ארט קומיקס. בואו נתחיל! טוב, זה בהחלט היה הרבה ציורים. אני הכי אהבתי את הדובדבן. איזה ציור אתם הכי אהבתם? תשאירו לי הודעה כאן בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, תפרגנו בלייק ואל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי שלא תפספסו עוד סרטונים על קישוטים מיוחדים ועיצובים מחוץ לקופסה. נתראה בסרטון הבא.